מתגנות להם במחבת קציצות בקלה עם ירקות, קציצות שניתן לאכול ישר מהמחבת או לבשל אותם ברוטב טעים ופיקנטי. קציצות דגים, יש לי כאן כקילו של פילה או בקלה או אייק. אני פשוט או שמה אותו במג'מיקס או במאסטר סלייסר, זה גם משהו שנחמד לא להפעיל מכשירים חשמליים. אני רוצה לטחון אותו, זה קצת מאמץ אבל נתגבר. הנה הפילטים שלנו, תחנו אותם, ככה אני מסיימת את כל הפילטים. אם יש עצמות תבררו את זה לפני או במהלך לאחר התחינה, אפשר גם כן לראות אם יש חלילה עצמות, להוציא אותם, ואז אנחנו נמשיך לערבב את כל המרכיבים. אני עכשיו רוצה לקצוץ בצל, או שאתם קוצצים אותו דק או במג'ימיקס או כמובן במאסטר סלייסר. יש לי כאן שני בצלים בינוניים, אני חתכתי אותם ככה לפרוסות עבות, גסות, כדי שזה יקל על התחינה במג'ימיקס, במאסטר סלייסר, סליחה. רואים, קיבלנו בצל קצוץ מצוין, קטן קטן, ככה אני לא מתאמצת, וזה מכשיר מעולה למי שעדיין לא קנה. לפי דעתי זה אחד המקלים שיש. אז ככה, יש לנו כאן את הקילו של הבקלה שתחנתי או אייק, אני מוסיפה את הבצל. מי שאוהב שום מוזמן להוסיף שום. יש לי כאן בצל אחד שגירדתי במגרדת גסה. פטרוזיליה ושמיר קצוצים או מה שאתם אוהבים, או כוסברה, ככוס אחד קצצתי. אפשר גם במאסטר סלייסר או להכניס עם הבצל למאג'י מיקס. אני עכשיו קצת נותנת ערבוב, תכף אני אוסיף את שאר המרכיבים. אני מוסיפה ככפית של מלח, תמיד אפשר להוסיף עוד, אבל קודם נראה שזה לא יהיה יותר מדי מלוח. פלפל גרוס או פלפל רגיל, מה שיש לכם בבית. יש לי כאן שתי ביצים, מוסיפה. אני רוצה להוסיף גם שתי כפות של שמן זית קטית מעולה, אחד, שתיים. אני מערבבת ומיד אני אוסיף פירורי לחם,
יש מצב שצריך להוסיף עוד ביצה אחת, אנחנו תכף נראה. אני רוצה להוסיף עוד ביצה אחת, ככה שזה יהיה 3 ביצים. עוד ביצה אני מוסיפה. עכשיו אני ארבב. ריסה יותר לחה עכשיו. עכשיו אני מוסיפה פירורי לחם בכוס חד פעמית, מדדתי כחצי כוס. יכול להיות שיש, יהיה צורך להוסיף עוד, אנחנו נראה לפי הערבוב והחוזק של הקציצה. אני עוברת ללוש ביד כדי שהקציצה תהיה יותר יציבה. אני בודקת. אני חושבת שאני מוסיפה עכשיו עוד משהו כמו שליש כוס של פירורי לחם, אז זה ביחד 3/4 כוס של פירורי לחם. הוספתי עוד שליש, אז סך הכל 3/4 כוס של פירורי לחם. אפשר גם קמח מצה כמובן. אני יוצרת קציצות מורחות כאלה, ואני אתגן אותם בשמן חם מכל הצדדים, משהו כמו 5 דקות, 6 דקות מכל הצדדים. אני רוצה שהגזר מבפנים והבצל וכמובן הדג יתרככו ויתבשלו ולא יישארו נעים. כמובן לא לשרוף אותם, בזהירות, ואנחנו תכף נראה לכם את מלאכת הטיגון. עכשיו אני רוצה לטגן את הקציצות. חיממתי פה מחבת, אני שמה כ-2-3 כפות של שמן, שמן קנולה, לא צריך שמן זית, נותנת לשמן להתחמם. מה שאני עושה, אני מכינה קציצות, אבל לפני זה חייבים לטעום שהם מספיק עם מלח, פלפל, מה שצריך. אז מה שאני עושה, אני פשוט מתגנת לניסיון 1-2. אם זה מספיק מלוח וכל התבלינים בסדר, אז אני ממשיכה בטיגון. אם לא, פשוט מוסיפים לתערובת עוד את המלח, את מה שצריך. עכשיו, לקציצות שהן לא ברוטב,
אז אני נותנת הזווה יפה מכל הכיוונים, ככה 5-6 דקות. אם זה קציצות לתוך רוטב עגבניות פיקנטי, אז אני יכולה הזווה קלה, כי אחר כך הקציצות ממשיכות להתבשל בתוך רוטב טעים של עגבניות עם פלפלים ובצל, רוטב פיקנטי וטעים. אז תכף אנחנו נבדוק, ניתן לקציצות להתאגן, נבדוק שהן מספיק עם תבלינים. ונמשיך. הנה הקציצות הזיבו מצד אחד, אני הופכת אותם. אני רוצה לתגן אותם מכל הצדדים. תראו זה צבע יפה ככה מכל, מארבע הצדדים, כי הרי זה לא נשאר כמו קבב, זה קצת מקבל ארבע פינות. זהו, אני ממשיכה לתגן קציצות. ככה אני מתגנת את כל הקציצות עד שהן זהובות ויפות. מתגנות להן במחבת קציצות בקלה עם ירקות, קציצות שניתן לאכול ישר מהמחבת או לבשל אותן ברוטב טעים ופיקנטי.